אוקיי, התחלנו להקליט. יש לי שאלה קטנה לפני שנכנסים לעומק העניינים. באיזה חוברת של די גולדן קייט נמצא המאמר של דוב סדן שאנחנו קוראים על גראדה? אתה זוכר אולי? אני חושב שקיץ 1982. אני לא יודע איזה מספר זה. אוקיי. אבל אם כותבים דוב סדן על גראדה בדי גולדן קייט, אני מניח שתמצאו. אוקיי, כי אני בזמנו, יש לי הרבה חוברות בבית, בזמנו סרקתי מאחת החוברות האלה, ונומי לא מצליחה לפתוח את הקובץ ששמרתי כ-PDF, אני רוצה לסרוק שוב ולשמור כ-JPEG או משהו כזה, אז... תקחי מקיץ 82. אוקיי. חיפשתי חוברת 82 ולא מצאתי, אבל כנראה שזה לא המקום הנכון. לא, זה לפי המספר. כן, כן, בסדר. המספר לא זוכר. בסדר. 108 אולי. אני אמצא, אם אתה אומר לי שזה... תחפשי מספר 108. אוקיי. יכול להיות שזה המספר. חוברת 108 של די גולדן קייט. אוקיי, אנחנו מתחילים להקליט. נכנס לכאן, הוא מופיע בשם אחר ואני לא זוכר. דניאל. זה אני. כן. דניאל. כן. שלום דניאל. שלום. אנחנו התחלנו להקליט הפעם, כמו תמיד, את הפגישה האינטראקטיבית של קבוצת הלימוד שלנו, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, מטעם מפעל דוב סדן, פגישות שאנחנו מקיימים זה שנתיים, מאז מאי 2020, פעמיים בשבוע כל יום שני וחמישי, במשך שעה וחצי כל פעם. עכשיו, לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה להגיד, שיש לי בעיה מצחיקה ומרגיזה לגבי המספר של הפגישות. טובה אומרת שהיום צריכה להיות פגישה מספר 180. ואני אומר שלפי החשבון שלי היום צריך להיות פגישה מספר 170. אני לא יודע מה נכון, ולכן אני מכריז עד שאני אברר את זה אם אוכל, שהפגישה היום, 13 ביוני 2022, זו כנראה הפגישה, או פגישה מספר 170, או פגישה מספר 180. אפשר להגיד משהו, יחיאל? כן, בלה. אני בתקופה האחרונה לא רשמתי, ככה ניהלתי רישום, ובתקופה האחרונה לא, אבל יש לי כאן הרישום האחרון מ-25 באפריל, פגישה 169. אז סביר יותר שאנחנו ב-180 מאשר ב-170. טוב, תודה על ההערה. נניח שאנחנו ב-180, אני עדיין לא משתכנע עד הסוף, כי זה, את אומרת מה שטובה אומרת לי, הבדיקה שאני צריך לעשות זה לפי תאריכים, להתחיל באמת מאפריל לפי התאריכים ולראות. טוב, עכשיו אני הבטחתי, ככה אני זוכר, שבלי כל מיני הקדמות, אנחנו היום נמשיך ישר עם הסיפור של חיים גראדה זיידס ונייניקלח. הבטחתי, אבל אני בכל זאת רוצה להעלות ידיעה שהגיעה אליי לפני יומיים שלושה, ואני רוצה לשתף אתכם בידיעה הזאת. טובה, זוגתי שתחיה, מצאה לפני 2-3 ימים
3 סרטים מתוך סריה על פרופסור ישעיהו ליבוביץ', ושמעתי לפני יומיים את כולם, ובנוסף ל3 הסרטים בסדרה עליו, שמעתי לפניהם דיון, שיחה, בין מי שעשה את 3 הסרטים, ששמו אורי וסר משהו, אני לא זוכר איזה נגמר, אורי וסר, שהוא שוחח עם מי שמפיץ סרטי דוקו, ששמו ניר. יונתן ניר? סליחה? יונתן ניר? נכון, יונתן ניר, והם שוחחו ביניהם במשך 50 דקות לפחות על 3 הסרטים. שיחה מעניינת ביותר, עירה ביותר. לא הבנתי. מה? סליחה, סרטי מה? לא הבנתי איזה סרטים זה. עוד מעט. השיחה בין 2 אנשים דיברה על סרטים שאפשר לראות עד היום, בלי לשלם, באינטרנט, כל סרט כ50 דקות, על פרופסור ישעיהו ליבוביץ', שנפטר לפני 28 שנים. הסדרה נקראת, סדרת 3 הסרטים, אמונה, סרט ראשון, אדמה, סרט שני, אדם, סרט שלישי. הסרט הראשון עוסק בגישתו של פרופסור ישעיהו ליבוביץ' לאמונה באלוהים, ומה שנובע מזה בעניין המצוות המעשיות. הסרט השני, אדמה, עוסק בהשקפתו על משמעותה של מדינת ישראל מאז הקמתה. הסרט שזה עניין פוליטי מדיני. הסרט השלישי, אדם, עוסק בפרופסור ליבוביץ' כבן אדם, כפרופסור לכימיה ופיזיקה, ופרופסור למדעי היהדות, בעל 8 דוקטורטים. אני שמעתי בזמנו שיש לו 14, אבל יכול להיות שיותר נכון 8. ואני מספר לכם את זה כי אני חושב שכל אדם בעל השכלה בימינו צריך לראות את הסרטים האלה. היום זה היום האחרון שאפשר לראות אותם בלי בעיות. אחר כך הם אמרו שמורידים את זה, אני לא יודע למה, כן, ואיפה אפשר יהיה לראות אותם זה אורי רוזנבקס אולי? אורי מה? רוזנבקס? כן, אורי רוזנבקס, וזה מופצים על ידי אותו יונתן ניר, שמתמחה בסרטים דוקומנטריים. איך ניגשים לסרטים האלה? דרך אורי רוזנבקס? תנסו היום, כי אני לא יודע מה יקרה מחר. כן? עכשיו, אני לא אכנס לשיחה בין אורי רוזנבקס ליונתן ניר, אני רק אגיד 2 דברים. קודם כל, טובה אמרה לי שהיא מכירה את יונתן ניר. שאלתי אותה, מאיפה? כן? זה נכון שטובה הייתה תלמידה של פרופסור ליבוביץ', כשהיא למדה פסיכולוגיה באוניברסיטה העברית בגבעת רם, היא שמעה קורס של פרופסור ליבוביץ' בעניינים
של הקשר הפסיכופיזי בין גוף ונפש. וזהו בפסיכולוגיה. וזהו אחד הנושאים המרכזיים שהעסיקו את פרופסור ליבוביץ' במשך כל חייו. ולמה זה נושא מרכזי? ולמה זה נושא חשוב לדעתי? בלי להגיד שמות, יש במשפחתי פרופסורים לביוכימיה שטוענים אין נפש. הכל זה תהליכים כימיים, ובזה מתחיל ותם כל ההסבר על מה שאנשים אחרים קוראים להם נפש. הם שוללים, אנשי מדעי טבע, שוללים שקיים עולם רוחני שאנחנו קוראים לו נפש. בא פרופסור ליבוביץ', שהוא גם מדען וגם איש רוח, ואומר שטויות. כמו שיש טבע וחוקים בטבע, יש עולם הרוח ויש נפש, וזוהי אחת החידות הגדולות באנושות, שעד היום אין לה הסבר. אבל יש תופעות שאפשר להראות אותן, שאין לזה שום קשר עם חוקים בטבע. ורק בגלל זה כדאי לשמוע את הסרטים. אוקיי, אז קצת טכניקה כדי להגיע לסרטים האלה. כן, בבקשה. אם מקלידים בגוגל אמונה, אדמה, אדם, הכותרת הראשונה שעולה היא נקראת ליבוביץ', אמונה, אדמה, אדם, יונתן ניר מארח את אורי רוזנווקס. עכשיו כשנכנסים לתוך זה, אז עולים הסרטים, צריך להירשם אליהם, תשחקו קצת, צריך להירשם, כאילו להכניס את השם ואת כתובת המייל, והם שולחים קישור שבאמצעותו אפשר לצפות בסרט. עכשיו, דבר נוסף, אני רואה שהם פתוחים לצפייה עד ה-15, עד יום רביעי ה-15. לא 14, טוב אמרה לי 14. לא, אז אני רואה כתוב כאן 15 בשעה 10 בבוקר. אז יופי. יש בעצם את היום ומחר, מי ש... בלה, תודה רבה, את עוזרת מאוד ומשלימה מה שאני אומר, ומה שאני אומר, אף על פי שלא שייך לקבוצת הלימוד שלנו, זה נראה לי מה זה חשוב לאנשים כמונו. כן. אוקיי. תודה רבה. האם רשמתם לכם או... כן. ליבוביץ', אמונה, אדמה ואדם, יונתן ניר מארח את אורי רוזנווקס, זה עולה באופן אוטומטי, נכנסים לתוך האתר, אז תמצאו מקום שאתם צריכים להירשם לצפייה. כן, זה אומנם חינמי, אבל זה צריך להירשם. אוקיי, עכשיו אני רוצה... עוד פעם אמונה. אמונה, אדמה, אדם. זה שמות שלושת הסרטים. ויש גם הקלטה של המפגש שעליו אתה מדבר בין יונתן ניר ואורי רוזנווקס. אגב, אני רואה הרבה סרטים מהסדרה הזאת של סרטי דוקו שיונתן ניר מעלה באינטרנט, הם נפלאים כל אחד מהם, ותמיד יש גם שיחות מדהימות עם הבמאי, עם היוצרים, ובאמת זה ליגה אחרת. זהו, אז אני שאלתי את טובה, מאיפה את מכירה את יונתן ניר? ואז היא אמרה לי, מה, אתה לא זוכר, היא אמרה לי, כאשר היינו בבית של אהרון ברנע בלצ'ינסקי, שזה חברים מנוער, עוד מהסמינר למורים בבואנוס איירס ליד הקהילה היהודית. והיינו אצלם בביקור לפני חודש.
אחד הבנים של אהרון ברנע בלצ'ינסקי נפל בצה"ל בבופור, ויונתן ניר שרת ביחד עם הבן הזה, נועם בלצ'ינסקי, ברנע. ואז אהרון סיפר לנו על זה, אני לא זכרתי, אבל טובה זכר. זאת אומרת, יונתן ניר צריך להיות כיום, זה 23 שנים שהבן של אהרון נפל, צריך להיות אדם בן 43 בערך. אדם צעיר יחסית. הוא באמת מדהים, הוא גם עושה סרטים בעצמו, וגם מביא סרטים של יוצרים אחרים, רן טל, באמת שווה, כל סרט אנחנו צופים, וגם לא תמיד בזמן ההקרנה ולא תמיד בלייב בשיחה, אבל אפשר אחרי זה לראות, וזה באמת חוויה תמיד. כן. עכשיו עוד דבר רציתי להגיד לגבי הסרטים האלה, ולגבי השיחה בין יונתן ניר לאורי רוזנווקס. רוזנווקס. כן, בשיחה הזאת נאמר דבר שכששמעתי מה שהם מדברים, עוד לא ידעתי עד כמה זה נכון. רק כשראיתי את הסרטים על פרופסור ליבוביץ', הבנתי מה הם אומרים. הם אמרו ככה, כדי לעשות, טוב, זה אני יודע, כן? אתם בוודאי יודעים. כדי לעשות סרט דוקומנטרי, אתה עושה הסרט, צריך לאסוף חומר כמה שיותר. מאות שעות הקלטה, אבל כשאתה עושה את הסרט, אתה נכנס לחדר עריכה, ואתה צריך להחליט, אולי 10%, אולי פחות, מכל מה שאספת, מה להכניס לסרט, ובאיזה סדר, מה קודם ומה אחר כך, ואיך אתה עושה כדי שלסרט יהיה פרצוף של שלימות. שהרי אתה אספת, נגיד, 1,000 שעות הקלטה, ואתה נותן 50 דקות. זוהי אומנות שלא תשוער. עושה סרט דוקומנטרי, הוא בעצמו אומן, כי הוא צריך משתיקלח ומברקלח, מחתיכות ופרגמנטים, לחבר ביניהם, ולהצליח לתת תמונה מלאה של הנושא. ויטות מנדוס, איך עושים דבר כזה? אתם פעם חשבתם על הדבר הזה? אני שואל, שלמה. חשבת פעם איך הנס הזה, אתה אוסף 100, 200, 300, 400 שעות הקלטה, אתה לוקח קצת מפה, מדביק, ויוצא סרט טוב. מה אתה אומר שלמה? בוודאי שחשבתי, והרבה פעמים אני מסתכל בסרט, אני צופה בסרט, ואני רואה שהדברים לא נדבקו כשורה. זהו, גם אני. מה? גם אני חשבתי, אני נוטה לזלזל בסרטים דוקומנטריים, כי אני אומר בליבי, איך אפשר משתיקלח ומברקלח לתת תמונה שלמה של אדם שלם, עולם שלם וכו'. דניאל, גם אתה חשבת על זה? כן, אבל זה עניין של טכניקה. יודע, האנשים האלה, כמובן, זה לא...
מי שעוסק בסרטים, יש לו שיטה, הוא למד את זה מבחינת שיטתי. זהו, אני יודע אם זה ההסבר. כן. זה כמו שאתה כותב ספר. זה כמו שאתה כותב ספר, אתה לא כותב בבת אחד ועד הסוף, אתה חוזר על מה שכתבת, חותר, מוסיף, לא יודע מה. כן. נעמי, Ziot ihrer mal geklärt, wie macht man ein Dokumentarbild von 100, 200, 300 Show, in 50 Minuten. Wie das möglich? Man darf kleiben die alle interviewen, the facts, the facts, but ich meine, als wer was macht die Dokumentar, es ist nicht als ein Dokumentar, weil der was macht dem hat ist der Ballerboss. Ein Dokumentar kann nicht sein a pure Dokumentar. Weil der was macht im Film hat hat Gedank, nein? Hat Ziel und ein Gedank, was will weisen, nein? Das was ich, ja. Ja, das ist eben so. Die Frage ist, das, was ist der Ballerboss, zu liebdem, können wir machen einen guten Film, oder jeder einer macht eine seitige Sache mit seinem eigenen Gefühl. Nomi. After das, ein kurzer Dokumentar, das wird sein ein Interesse für Menschen zu wollen wissen mehr von dem Professor. Das ist, das Eier Entfer ist das, was die zwei Menschen haben geredet wegen sich. Ein guter Dokumentar haben sie gesagt, wenn dem Zuschauer, der was sieht im Bild, es wird ihm ein Stubton gehen und öffnen ein Buch wegen der Themen. בלה, מה את אומרת? מה שאני אומרת הוא שמקצוע העריכה הוא מקצוע בפני עצמו, זאת אומרת, אני לא מדברת על הצילום, אלא על העריכה של סרטים בכלל וסרטים דוקומנטריים בפרט, שזה דבר, זה מקצוע שחייבים לדעת אותו טוב מאוד, וכמובן עובדים ביחד עם מי שצילם את הסרט ועם במאי הסרט. היצירה הסופית היא לא, היא אומנם מבוססת על הצילומים, אבל היא מה להדגיש ואיזה סיפור, איזה נרטיב עובר דרך הצילומים האלה, זה משהו שרק בעריכה אפשר לבנות את זה. אוקיי, אני שאלתי את כולכם, שכחתי מישהו? אנה גם פה, אבל אנה... כן, אבל אני לא יודע מה זה. את לא יודעת על מה מדברים. שלום, אנה, אבל לא משנה, תשמעי ממה שמדברים. אני אגיד מה אני חושב, ובזה נגמור עם העניין. אני חושב משהו שאף אחד מכם לא אמר. Ich klär entfern auf meine Frage etwas, was keiner von euch hat nicht gesagt. Und ich will das sagen jetzt. Laut meiner Meinung, und ich bin überzeugt, אני משוכנע, כדי zu machen einen guten Dokumentarfilm, der was macht den Dokumentarfilm, muss lernen und wissen sehr Sache, weil ob der was macht den Film, kenne ich die Themen im Ganzen gut, wird der Film nicht sein gut. Anna, מה את אומרת?
אני אומר שכל פילם על יידיש, או על... לא יידיש, פילם דוקומנטרי. דוקומנטרי על? אנחנו מדברים עכשיו על פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. So I will say in English. I just 2 days ago, somebody wrote from the Yiddish, I don't know, Ivo or somebody in the Twitter, that somebody asked Zinge, why you are writing in Yiddish if it's the dead language? And he answered, between death and dying is the big distance, so we are not still dead. So I'm thinking the many people in United States, not in Warsaw, because we are learning, we know we have the groups, etc., but in America, in other countries, they think the Yiddish, מה זה Yiddish? Yiddish, זה חיה, it's with the Holocaust, it's finished. Maybe some only the team speak the Yiddish. They don't have any large, it's still the Yiddish, it's for the high society, let's say, the language. The people only the special groups, I think we talk about Yiddish. If I'm saying to my friends in the war that I am so many lecture I have with my professor about the Yiddish, we talk about the literature, they're like, oh, really? The Yiddish is still alive. So I think that the people don't understand that we can still talk in Yiddish. Not only the balabusa or the grandchildren. Okay, Anna. הנושא שלנו הוא אחר. מרוב נננדר תמה, מרקנן איסטר נשתריין אינננדר זך. כן. Gehe ich weiter mit das, was ich will sagen. Uri, Bella Wasserma? רוזנבקס. רוזנבקס, זהו. אורי רוזנבקס. דבש שושנים. כן, הסכמה אביפו ich verstehe. Hat übergelehnt alles, was Leibowitsch hat geschrieben. Kennt alles, was ist verbunden und nur demult, nur dem, wie hat sich hereingelost in der Welt, in die Bücher und in alles, was mir geschrieben wegen Leibowitsch, hat gekannt, auskleiden, was für ein Sticklach und Brecklach wird reinstellen in dem Film. Dieselbe Sache wird sein mit dem Film Venkazetnik, was Asaf Lapid hat mir geschrieben mit 2 Texten zurück, als der Film Venkazetnik wird sein, dem kommenden Jahr in Yom HaShoah. Ich weiß, als Asaf Lapid hat gelehrt alles, was Katzetnik hat geschrieben und alles, was man hat geschrieben wegen ihm, und hat interviewt alle Menschen, was ihn gekannt. Nur also, als hat aufgeklebt, alles, was man kann wissen wegen der Thema, demult in dem Redaktiezimmer, könnt ihr beschließen, was geht rein in den Film und was nicht. Das ist das, was ihr habt gesagt, dass man darf lernen, die Technik von machen einen Dokumentarfilm ist es. Aber mehr wie das, man darf sich bekennen mit der Thema bis zum Sof. Auf wie viel das ist möglich. Und demut, als man hat unter der Hand den ganzen Material, auf wie viel man kennt. Demut beschließt man, was geht rein und was nicht. Als man hat dem Universum von der Thema und man hat ihr gelernt, kann man beschließen. Wie hat gesagt Daniel, das ist so wie schreiben ein Buch. Ihr kleibt das Material, wie viel ihr kennt, und demut seid ihr der Balebos zu beschließen, was geht rein in dem Buch und was nicht. Oi, wir hat nicht unter der Hand, als was wir können wissen wegen der Thema,
oder die hat nicht, wenn der Film nicht sein kann, guter. Das heißt, machen wir Dokumentarfilm ist lernen die Themen, also wie ihr hat gemacht, BA ja immer ein Doktorat wegen der Themen in Universität. durch und durch. זהו, האם מישהו רוצה על זה להגיד משהו, ואז נעבור לעניינים שלנו. אני רוצה... נעמי הייתה הראשונה, בבקשה. Okay. Ich will sagen, als es darf sein, nicht das Sod, aber der Mensch, was man studiert oder machen einen Film wegen, der Mensch darf sein, öfter ein Enigma. Emetzer sagt das und ein anderer Mensch sagt das, als mehr trachten wegen dem. Das ist mehr sein, mehr inquisitiv. Das ist ja rettenisch. Ja, das ist die beste Dokumentar wegen einem Mensch. Was ist gewähnt der MS? Es ist gewähnt, das ist, ja. Ihr habt angeriert dem Indien, sagen für was. Weil eine von meinen Artikeln, oder besser gesagt, eine von meinen Referaten in IVO, mit Jahren zurück, ist gewähnt die Enigma Kazetnik. Okay? Und euch Leibowitsch ist ein Enigma, weil Leibowitsch hat so viel gerät in sein Leben. Sie hat ihr gewusst, als Professor Leibowitsch, bis dein tiefen Älter, bis ist gewesen 91 Jahre alt, Oib Emitzer hat telefoniert zu ihm und ihm gesagt, wir seien eine Gruppe Menschen interessiert zu hören, was ihr hat zu sagen wegen Nasa und Nasa-Themen. Sie könnt ihr kommen zu uns in Dimona oder sie könnt ihr kommen zu uns in Kiryat Shmone. Der Entfer Leibowitsch, es ist ständig gewesen, und das sagt man im Film. Ein Moment, wenn wollt ihr soll kommen? Ein Moment, ich will gucken in mein Kalender. Pikas. Was? Mein Kalender. Ich will gucken in mein Kalender. Gut. Ob ihr schickt mir ein Taxi, komm ich. Das hat Leibowitsch ständig geantwortet so. Es ist nicht da, Emetzer, was sozusagen gewendet zu ihm, oi, mir schickt ihm ein Taxi, kommt er. Und der Pfarr macht einen Film wegen ihm, oder 3 Filme, das ist ein Minimum und sehr schwer. Und der Pfarr, sage ich euch, bis dem 15. Zehner-Säger, oi, wir könnt da reinhaben und sehen die 3 Filme, und euch dem Gespräch zwischen beiden Menschen, was verbunden mit dem Film, tut das, weil das ist sehr ein wichtiger Geschehnis in der Welt von Dokumentarfilm heutzutage. Toll. Ich habe zugesagt, als wir gehen gleich zu Seides und Einiklach, will ich beten bei euch a little bit of mercy. Ich wollte gewollt, ich weiß, als Nomi darf weg vor 12. Ich wollte gebeten, wir sollen wir gehen zu Seides und Einiklach, wir sollen lernen noch ein paar Schures von Sadans Artikel wegen Grade.
Und dennoch werden wir rübergehen zu Zeides Unenitlach. שלמה, אתה יכול להעלות את אני העליתי כבר את זה, העליתי את זיידס, רק רגע, אני צריך למצוא את זה. Nomi, ich habe euch geschickt ein anderes Format von der Artikel. Okay, schönen Dank, ja, okay. Can you see it in your email? Kann ich gucken nach dem? Weil es ist schwer. Ja, es ist schwer zu gehen hin und zurück. Okay. Aber ich will wissen, ob ihr könnt öffnen das. Ob שלמה ותקפין את הארטיקל סדנס וגרדן ותנומי כן זה נפנקרן. Ich will schicken euch ein E-Mail, okay, Bella? Geht. Okay. Dank echt. כן, שלמה. Eichet is Litwit. Ja. Eichet is gerade schloss. Ja. Ich bin eine halb. Okay. Aber we go through our mother's side, right? הצד של אימהות שלנו, yeah? אז ich bin a Litvak. כן, נכון. את הולכת, אמרת לי לקובנה? No, וילנה. כן, אוקיי. לבנוויל, כן. שלמה, מצאת? מצאתי, רק רגע, זה קצת לא עולה בזמן, לא יודע למה. תכף הוא יעלה. אוקיי. יש שלבים שצריך לעשות? אולי בלה יכולה לעזור? לא, אני כבר מצאתי את המאמר. הוא יודע איך עושים את זה. הוא יודע. אני יודע הכל, אבל מה אני אגיד לכם? My clumsy hands. לא, תפסיק להתנצל. לכולנו יש מאבק עם הטכנולוגיה. לא, אין לי... וגם לטכנולוגיה יש שיגונות משלה. נו, מה? איך קראנו לזה? שנייה אחת. בינתיים... דוב סדן על חיים גרדה. דוב סדן על חיים גרדה. זה אין כאלה, יש לי... בינתיים בלה זוכרת איפה הפסקנו, שנרוויח זמן כששלמה יעלה את זה? כן, אנחנו קראנו את הפסקה, שתי פסקאות, אחת קצרה ואחת יותר ארוכה. וצריך להתחיל באיזה שורה, באיזה פסקה השלישית? בתחילת הפסקה השלישית זה מתחיל קודם כל אבא מרק. קודם כל אבא מרק. Ihr müsst wissen, als Dov Sadan, אפשר ob ihr das gelernt von ihm, in alle seine Bücher, wie so Hepteron, ich hab 3 Bemerkungen. Alle seine Bücher haben Sachon mit 3 Bemerkungen. Noch einer geht rein in der Thema. Ich hab dieselbe Chola, dieselbe Machala. פונים או תרגלרנט? פרופסור. מן הסתם aber gelernt von ihm, aber nicht bewusstlich, לא בצורה מודעת. כן, von ihm habe ich gelernt noch eine Sache. Wenn Dov Sadan vielleicht treffen Menschen in Gas oder in Universität, ein Mensch, was kennt nicht, die erste Sache, was vielleicht ihn fragen, wo ist geboren geworden euer Tate, wo ist geboren geworden euer Mame, hat gewollt sich orientieren, was ist die Biografie von den Menschen, was ist die Kultur, in welcher ist geboren geworden, und ich sehe, במשך ביום, ואני טרף המנש וסיפקן איש ביזיינט, פרגיך, wo ist geboren geworden euer Tate, wo ist geboren geworden euer Mame, aber ich tue das nicht bewusstlich, אני לא עושה את זה באופן מודע, אני מרגיש את זה כצורך חיוני, כדי למקם את האדם בתמונת עוף מולדתו. כי אני חושב, כנראה כמו סדן, שאיפה שאדם נולד, ובמשפחה שבה הוא גדל מילדותו,
יש לזה השפעה גדולה מאוד על מה שהוא יודע, על האופי שלו וכו'. אתם לא חושבים ככה? יש בזה מידה רבה של אמת. כן, אז כדי להכיר אדם, צריך לדעת מראש מאיפה הוא בא, מאיזה בית, מאיזה ארץ, מאיזה תרבות. כן? הבעיה בדבר הזה, שזה הרבה פעמים קובע לנו דעה קדומה מראש, ואז לצאת ממנה קצת קשה. חס וחלילה, אגיד לך למה אני לא מסכים איתך. אוקיי. מכיוון שאנחנו למדנו כסטודנטים באוניברסיטה, שלעולם אל תנהל בדעה מסוימת בלי שאתה בוחן אותה מכל מיני כיוונים. תמיד תפקפק במה שאתה חושב ומאמין. זה מה שלימדו אותנו באוניברסיטה. להיות ספקן תמיד, גם כשאתה אומר משהו בוודאות. שלמה, מצאת? מצאתי את המאמר, עכשיו אני מחפש את הכפתור של השאר. אולי בלה את יכולה להגיד איפה הוא נמצא. זה כפתור שנמצא במרכז המסך. אני יודע, אני מכיר אותו, אבל משום מה... אם אתה לא רואה אותו, יש משהו שנקרא more, כאילו עוד או more. אולי שם תמצא את זה. שומע אותי, שלמה? לא. תן שלמה לבלה לעזור לך, כי זה עוד אפשרות. אני באמצע זום, אני אחזור עלייך יותר מאוחר. ביי. אז באמצע את אומרת שיש כפתור more. כן, באמצע לפעמים... נשארו לי רק התמונות שלכם, וכל המערך נפל, אז אני צריך להעלות אותו עוד פעם. האם לבלה יש אפשרות לנסות להעלות? אני יכולה לנסות. פשוט חבל על הזמן. האם אתם רואים עכשיו את זה או לא? לא. אתה צריך לסמן את הטקסט שאתה רוצה להעלות. כן, אני יודע. ועכשיו, לא, רגע, קודם במסך של הזום אתה צריך לעשות share screen. אני צריך להעלות את המסך של הזום קודם. כן, המסך של הזום מול... הוא לא רוצה לעלות, זאת הבעיה. מה שאני רואה, אני רואה אתכם, אני רואה את התמונות שלכם. אז זה המסך של הזום. נכון, אבל רק את התמונות אני רואה. בלי... רגע, וכל הכתובים, כל ה... שום דבר. משהו מוזר פה, כי המסך מחולק כבר, כאילו שיש טקסט. כאילו כבר שיתפת איתנו טקסט, אבל זה טקסט שלו, כאילו הוא ריק. רבותיי, זום, שפה קשה. אולי אפשר לנסות לבלה, אם יש... בבקשה, נו, אני בשום פנים ואופן... כן, השאלה אם יש לה אפשרות. אני חושבת שאני יכולה, תכף נראה. תנסי. אנא ממך נסי. רגע. אני רואה רק רגע, the end of film. כן, איזשהו קו כזה שהוא קו. נכון, כאילו, כן. רגע, אני משהו כאן. full screen. אני רואה על המסך, שלמה, את הדברים שאתה מנסה להעלות. הכל טוב ויפה, גם אני רואה אותם, אבל הם לא עולים. טוב, נו. אוקיי, העליתי את הטקסט, אתם רואים? הופה, עכשיו אני רואה. כן, זה אני העליתי, שלמה. כן, אז תסבירי לשלמה איך העלית אותו, בלה. לא, אני יודע איך לעלות. טוב, נו, יש לי בעיה אחרת שאני לא יודע אותה. לא, אני לא שואל אם אתה יודע.
אני מבקש שבלה תגיד מה היא עשתה, מה עשית? אוקיי. מה שעשיתי זה מהמסך של הזום, שאנחנו כולנו, מהמסך המלא, כן, בפול סקרין, אני בוחרת את share screen, וזה מעביר אותי לכל מה שפתוח, כן? לכל מה שפתוח במחשב. אני בוחרת את מה שאני רוצה, במקרה הזה דוב סדן על חיים גרדה, ובאותו מסך יש לי עוד כפתור שנקרא share, שם אני לוחצת עליו, ואז הטקסט שבחרתי עולה על המסך של הזום. לא, אז עכשיו יש לי שאלה פשוטה, האם שלמה עשה את השלבים בדיוק כמו שבלה אומרת? בדיוק ככה עשיתי, ומשהו כאן היה לי איזה באג, אני לא יודע להסביר אותו. אבל עכשיו שיש לנו הטקסט, סליחה? כן? שלמה, אולי תתחיל בפסקה השלישית לקרוא. אז קודם כל אבא מרק. קודם כל אבא מרק, הוטניש, את יכולה אולי להגדיל קצת את האותיות? כן, אני יכולה. רואים? רגע, זה יותר מדי. כן, כן. בסדר? יש קודם כל אבא מרק, הוטניש גהרט ונישט verändert לא, זה לא פיי, זה פיי, nicht verändert zu gehören zum leichten Kaliber und mekayem seindig dem Klall, was hat Levit sein Natural und sein Musser. לא לויט אלא לויט, לא לויט זה יידיש, לא עברית, לויט sein Natural und Musser, תמשיך. Und Musser gemusst mekayem sein, was auf der Long, das auf der Zung hat nicht geprüft. לא, was auf der Long, וו ביידיש זה הוא, was auf der Lung, ist auf der Zung. Der Lung, was auf der Zung hat nicht geprüft, vertauschen nicht seine Größe. לא vertauschen, וו ביידיש זה הוא, vertuschen. אין פה וו, vertuschen, נכון, vertuschen nicht seine Größe und nicht seine kleine Ahavot und nicht seine Größe und nicht seine kleine Sinot und wer es hat... לא, את בוא. את kleine סינס, לא סינות אלא סינס. זה משפט שנגמר בסוף הקטע. טוב, אני מתחיל מההתחלה. כן, 2-3 מילים. אז קודם כל אבא מרק, קודם כל הערה. כן. hat nicht gehört, הוא לא שמע. רגע שלמה, אז קודם כל אבא מרק, תרגמת נכון, קודם כל הערה. אבל מה מוזר במילה במרק? מי יכול להגיד? תרגמת נכון במרק הערה, אבל מה מוזר במילה הזאת כשהוא כותב אותה ככה? will bemerken etwas. Will... כן, לא, אבל המילה במרק, אני הבנתם נכון, אבל למה הוא כותב במרק? איך כותבים ביידיש בדרך כלל? ביידיש לא אומרים במרק, איך אומרים? מרק. ich will etwas bemerken. Wie ein Verb? Ich will etwas bemerken. לא, זה בסדר. אני מדבר על השימוש במשפט הזה. הוא אומר, קודם כל, אבא מרק. אדם שכותב יידיש... במרק זה שם עצם. נכון. אדם שכותב ביידיש לא יכתוב קודם כל אבא מרק. איך הוא יכתוב? קודם כל, המרק. לא. דניאל? דניאל שומע? כן, לא יודע. אוקיי. אנה? לא יודע. מה? בלה? אני לא יודעת מה הכוונה שלך, אנחנו קצת... הכוונה שלי היא פשוטה.
תכתבי משפט עם המילים של סדן, איס קודם כל אבא מרק, איך את היית כותבת ביידיש, איס קודם כל אני חושבת שגראדה כתב את זה יותר טוב, אני לא הולכת להתחרות איתו. לא, זה לא גראדה, זה דוב זה לא סדן. גראדה, זה סליחה, דוב סדן, עוד יותר טוב. תסתכלי, אוקיי, אז אני אסביר. אני לא רציתי להמשיך עם התרגום מבלי להעמיד אתכם על העניין הזה. ביידיש, אדם שמדבר יידיש יום יום, הוא לא יגיד במרק, הוא יגיד במרקונג. האונג הזה, וו נון גימל, אבא מרקונג. בלה תסתכלי בוויינרייך, האם הוא אומר במרק או במרקונג. ועוד מעט אני אסביר. או למי שיש המילון של ויינרייך, איך ויינרייך כותב, במרק או במרקונג? איך הוא גהרת במרקונג? ודאי. כל אדם שמדבר יידיש ביום יום יגיד במרקונג. למה דוב סדן כותב במרק? כדי שנדע למה, נסתכל בוויינרייך. יש לי משהו להגיד על זה. כן, כן. אני מוצאת כאן, זה המילון של בוכנר, שבנוי על סמך ויינרייך. הגברת בוכנר, כן. רגע. לא בוכנר, סליחה, האיש בוכנר, כן. כן. אני רואה במרק שזה notice או remark, דר במרק. כן. ובמרקונג זה שוב פעם, remark, observation, annotation, comment, די במרקונג. כן. אוקיי? ומה את רוצה להגיד על זה? שפה זה זכר ופה זה נקבה. עכשיו, האם יש לזה משמעות? הדבר הכי מעניין, שפה זה במרק ופה זה במרקונג. פה זה בלי וו נון גימל ופה זה עם וו נון גימל. כן, אבל דר במרק ודי במרקונג. זה לא חשוב. תסתכלי במה שביקשתי בוויינרייך, אבל האם יש לו במרקונג. זו אותה משמעות בדיוק, אני יכולה להסתכל גם בוויינרייך, אבל... לא, בלה, אני לא סתם ביקשתי קודם שתסתכלי בוויינרייך. תסתכלי בוויינרייך. טוב. במרק is was men mit die senses, when you notice something, mit die Euren, mit die Even, nein? לא, במרק זה הערה, זה כמו במרקונג, a note. Notice, to notice something. Oh, but a Bamerkun is a comment or an observation. No, זה אותה מילה. Okay. אין הבדל בין המילים. זה אותה מילה, השאלה שלי היא אחרת. אוקיי, אז למה סדן מוריד את הוו נון גימל? מה אומר ויינרייך? ויינרייך במרק הוא אומר notice, ובמרקונג זה remark, observation, comment. זאת אומרת שוויינרייך נותן משמעות שונה. יותר מורחבת לבמרקונג. אוקיי. במרק זה רק notice, לפי ויינרייך. לפי ויינרייך. עכשיו מה שלי יש להגיד. מה שוויינרייך עשה במילון, הוא עשה על פי כלל שאוריאל ויינרייך ומקס ויינרייך נוהגים תמיד, וזה לסלק גרמניזמים. בשביל מקס ויינרייך ובשביל אוריאל ויינרייך, כל מילה שנגמרת באונג זה גרמניזם. ולכן הם משתדלים לא לכתוב מילים עם אונג. במקרה הזה פה הם מצאו פשרה.
והם הורידו את האונג מהבמרקונג, ונתנו משמעות יותר רחבה, כשהמילה היא אמא ו"ג, אמא במרקונג. אבל לדעתי זוהי המצאה של הוויינרייכי. כל אדם אחר עד היום, שאין לו רטיסנס, שאין לו הסתייגות ממילים ביידיש שנגמרות באונג, כל אדם נורמלי במרכאות, שלא מסתכל על מילה ביידיש שנגמרת באונג כגרמניזם, יגיד תמיד במרקונג. כן? זה מה שרציתי להגיד. סדן כנראה לוקח את הצד של הוויינרייכי. הוא משתדל לא לכתוב מילים ביידיש שנגמרים באונג. אצלו לדעתי אתם לא תמצאו את המילה במרקונג במובן שהוויינרייכים רוצים להרחיב. כן, מישהו רצה להגיד משהו. No, אפשר weil schreibt lekovat kein Graden und ist gewähnt von Wilna. Sie haben öfter gesagt oder geschrieben Bamerk und nicht Bamerkung. Öfter? Das ist ein litwisches Wort? Öfter? Ich meine es nicht, ich weiß nicht. Ich kenne euch nicht entfernen auf der Frage. Sie ist eine andere Frage von das, was ihr sagt. Sie hat man in Wilna gerät und geschrieben mit Wörtern, was endigen sich mit ung. Ich weiß nicht. Und wir werden proben gedenken einer Frage und wir werden sehen, zu gewinnen wir begraden in seinen Texten Wörter, was endigen sich mit ung. Ich komme nicht keinen für derweil. Okay, entschuldigt mir, ich darf Nee, okay, bis Donnerstag, okay? bis Donnerstag werden wir אדם, אוקיי. אוקיי, שלמה, אתה ממשיך עוד 2-3 מילים ממה שקראת ומתרגם. hat nicht gehört und nicht פרטנדירט. למה קשה לך להיות פה עם נקודה? פרטנדירט. Pretendować. הוא לא שמע ולא התיימר לשמוע. כן. פרטנדירט zu gehören zum leichten Kaliber. עד פה. הוא לא שמע והוא לא התכוון zu gehören. לשמוע? לא. gehören זה להשתייך. הרן זה לשמוע. gehören הוא לא התכוון להשתייך zum leichten Kaliber. יגום? קליבר אני יודע מה זה, לייכטן זה משהו שקשור באור, לא? לא. קל. לא, לייכט זה קל. קל. עד לא התכוון להשתייך לסוג האנשים הקלים, תמשיך עכשיו עוד 2-3 מילים, ולמקיים זיינדיק דם כלל, ולקיים את לגביהם... לא כתוב ולקיים, ולמקיים זיינדיק, ותוך כדי קיום הכלל, הלאה? וסר הוט, לויט זיין נטורל, וזיין מוסר. כן. וסר הוט, לויט זיין נטורל, וזיין מוסר. לא, אני לא מצליח להבין את מה שהוא רוצה לומר. מכיוון שתקרא עוד 2 מילים למצוא את הפועל. גמוס מקיים זן. טוב, אני מבין את המילים, אבל אני לא יכול לבנות מכאן משפט. אז אני עוזר לך, הוא לא התכוון לקיים את הכלל, שלפי זין נטורל, לפי טבעו
ולפי המוסר שלו. הוא כן היה צריך לקיים, מהו אותו כלל שהוא לא התכוון לקיים, הלאה עוד 2-3 מילים. Was auf der Long, das auf der Zung. כן, אז הכלל של גראדה אומר סדן, שגראדה היה חייב לקיים לפי טבעו, היה ווס אויף דר לונג, דוס אויף דר צונג. מה שיש לך, הביטוי הזה, ווס אויף דר לונג, דוס אויף דר צונג. מי יכול להסביר את הביטוי הזה, את האידיומטי הזה? דניאל. לא. דניאל? לא יכול להסביר. אוקיי, אנה, את יודעת מה זה ווס אויף דר לונג, דוס אויף דר צונג? Not exactly, I think, but not exactly. The Zung What is, do you think? the Zung is zu lang, Zung? Nee. צונג זה הלשון. לשון. Lashon. Zung. It's the proverb or the phrase, the synonym. מה זה לונג? Long זה lang, ריאה. הלשון זה הדבר שיש לאדם בפה כשהוא מדבר, והריאה, הלונג, זה מה שיש לו בפנים. הלשון זה הדבר בחוץ, והלונג זה מה שיש לו בפנים. הביטוי של האידיומטי אומר, שלגראדה לפי הטבע שלו, ולפי המוסר שלו היה כלל בחיים. מה שאתה אומר, זה מה שאתה מרגיש בפנים. זה מה שסדן אומר. סדן אומר על גראדה, שגראדה היה אדם שהוא דיבר רק מה שהוא חושב ומרגיש. הוא לעולם לא דיבר שונה ממה שהוא חושב ומרגיש. ווס אויף דר לונג, דוס אויף דר צונג. מה שאתה אומר זה מה שאתה חושב, וזה מה שאתה מרגיש. תמשיך שלמה. Hat nicht geprüft, vertoschen nicht seine לא Größe. פרטושן, וו ביידיש זה או, ולא או, פרטושן. Hat nicht geprüft, vertuschen nicht seine Größe und nicht seine kleine Ahavot und nicht seine... רגע, לא, אתה מרחיק לכת. הוטר נישט גפרופט פרטושן, תתרגם. הוא לא הוכיח... לא, נישט גפרופט, הוא לא ניסה, פרוף לנסות. הוא לא היה מנסה פרטושן. להחליף. לטשטש. אומר סדן את הדבר הבא, לפי הטבע של גראדה ולפי המוסר שלו, היה לו כלל בחיים שהוא היה צריך לקיים. מה שהוא אומר זה מה שהוא חושב, ולכן הוא לא היה מנסה לטשטש. מה הוא לא היה מנסה לטשטש? תמשיך לקרוא. nicht seine Größe und nicht seine kleine Ahavot. עד פה. הוא לא היה מנסה לטשטש. לא את האהבות הגדולות שלו ולא את האהבות הקטנות. יפה. זאת אומרת, הוא היה אומר את מי ואת מה הוא אוהב. הוא לא היה מטשטש את זה, היה אומר את האמת. הלאה. Und nicht seine Größe und nicht seine kleine Sinus. סנואס. סנואס. סינוס. סנואס. סנואס. לא, יש יוד אחרי השין. אמרנו 1000 פעם שמילים בעברית יש להם היגוי מיוחד ביידיש. אנחנו לא מבטאים את המילים העבריות כמו בעברית. סינות זה סנואס, או סינס, כן? אבל כן, הלאה.
זאת אומרת, והוא גם לא היה מנסה לטשטש את הסנאות הגדולות והקטנות שלו. הקטנות או הגדלות. עד פה, בלה תמשיכי משם. Und wer hat sich recht zugehört, nicht verlieren die kein Wort, hat nicht gekonnt verheulen, wie weit sein Bealpe ist a legitime, hat Schreue Base von sein gemeisterten Bichter. gemeisterten, כן, יש פסח, בכתב. gemeisterten מה? בכתב. עד פה. Okay. Und wer es hat sich recht zugehört, תרגום. ומי שהקשיב באמת, כן. zugehört זה להקשיב? מה אמרת? אני שואלת אם zugehört זה להקשיב. בדיוק. מי שהקשיב באמת, nicht verlieren dich kein Wort, לא מאבד אף מילה. בלי לאבד. מי שהקשיב כן. כמו שצריך, בלי לאבד אף מילה מדברי גראדה. כן. hat nicht gekonnt verheulen. מה זה verheulen? להסתיר. לא היה יכול להסתיר. לא יכול היה להסתיר. wie weit sein Bealpe ist כמה רחוק הבעל-פה, זאת אומרת, במקום כמה רחוק, הייתי אומר, עד כמה הבעל-פה של גראדה, עד כמה הבעל-פה הוא לגיטימי, is a legitime, חוץ רואה בזה, למרות שהוא... לא, עד כמה שהבעל-פה של גראדה, הוא בסיס לגיטימי, חוץ, אבל בסיס לא מבושלת עד הסוף. רואה בזה, von sein gemeisterten בכתב. מה זה gemeisterten? כמו מאסטר של הבכתב של גראדה, המאסטר שעשוי בדרך של מאסטר. עד כמה שבעל פה שלו היה בסיס לא מבושל עד הסוף, אבל בכל זאת בסיס של כתביו בדפוס. נכון שסדן מדבר ברור, אבל בסגנון קצת קשה? קצת מאוד. קשה מאוד. כן, מזכיר אבל אפשר תוך כדי קריאה, ולכן אני מנסה שתקראו איתי קצת, בסוף אנחנו מקווה שנתרגל. משפט הבא בלה. weiß ich nicht, verwos und verwen, ich hab mir bei ihm keine gewähnt, dem zu treu, als alle unsere Begegnischen, sei in Jerusalem, sei in New York, was haben sich zumal gezeugen, bis weit noch Chatzos, seinen Gewinn ausgefüllt mit seinen Monologen, was unsere wollte ich weniger verstanden, seine Poemes und Lieder, seine Romanen und Novellen, wie ich red mich ein, sie zu verstehen. נקודה. זה נפלא מה שסדן אומר, עוד מעט נראה למה אני אומר את זה. 2-3 מילים. weiß ich nicht verwos, אני לא יודע למה. אני לא יודע מדוע. מדוע? ונפרוון. פרווס ופרוון. פרווס ופרוון זה ההפרס. למה ומתי? מדוע ומתי? כן, אבל הביטוי עצמו פירושו למה ומדוע, הייתי מתרגם. למה ומדוע? Ich hab mir bei ihm keine gewähnt, dem zu treu. עד פה. אני
קניתי אצלו דמצוטרוי, האמון, דמצוטרוי, את האימון, כן. איך זכיתי באמון שלו בעצם. נכון. אז אלה אונזרה בגגנישן, שכל המפגשים שלנו, סי אין ירושלים, סי אין ניו יורק, אם בירושלים ואם בניו יורק, כן. was haben sich zumal gezeugen bis weit noch חצוס, אשר לעתים נמשכו הרבה אחרי חצות הלילה. זאת אומרת, אם הוא אומר הרבה אחרי חצות, נגיד שהם נפגשו בצורה נורמלית ב8 בערב, מדברים פה על פגישות של 4 שעות לפחות. כן. Seinen gewähn ausgefüllt mit seinen Monologen, היו מלאות במונולוגים שלו. הפגישות של סדן עם גראדה היו תמיד מלאים עם מה שגראדה דיבר כל הזמן במשך שעות, כן. Was Onsei wollt ich weniger verstanden seine Poemes und Lieder, אשר אונזי, זאת אומרת בלעדיהם, בלי המונולוגים בעל פה של גראדה, כן, לולא המונולוגים האלה, נכון. הייתי פחות מבין את הפואמות והשירים שלו. זה מאוד מעניין מה שסדן אומר. אני אף פעם לא חשבתי על זה, כן? אני אמנם פגשתי את גראדה אישית, סיפרתי לכם פעם, כשהוא בא לירושלים ב-1970, כן? פרופסור שמרוק שלח אותי ואת פרופסור טוניאנסקי לפגוש אותו במלון, ושוחחנו, כן? והוא באמת דיבר כל הזמן. סדן אומר כאן, שהודות למונולוגים האלה של גראדה, הוא מבין יותר את הבכתב שלו, את הדברים שגראדה כתב. וכל זה אומר סדן כהערה לפני שהוא התחיל לדבר על גראדה. אולי אחר כך הוא יסביר. זה נורא מעניין מה שסדן אומר, השאלה אם הוא יסביר לנו למה הבעל פה של גראדה עוזר לנו להבין את הבכתב שלו. עוד קצת, בלה? אז הוא מבין את seine Poemes und Lieder, seine Romanen und Novellen, wie ich red mir ein, sie zu verstehen. אז השירים והפואמות, הרומנים והנובלות, wie ich einreden, לשכנע, כן, wie ich red mir ein, אומר סדן, כפי שאני משכנע את עצמי שאני מבין. משתכנע שאני מבין, zu verstehen. Aber ich weiß, als ich bin weit nicht gewesen für ihn das einzige Euer, אבל אני יודע, aber ich weiß, אבל אני יודע, als ich bin weit nicht gewesen für ihn das einzige Euer, שאני רחוק מלהיות... שאני לגמרי לא, הייתי אומר. כן. אני לגמרי לא הייתי בשבילו האוזן היחידה. זאת אומרת שגראדה, כל מי שהוא פגש, כמו שסדן היה עושה, הוא היה מדבר. כן, הלאה. wie es fühlt sich in der Seele gefallen, כאשר קורה במקרים... לא, הוא כפי שנהוג, יספיר את זה, הוא כפי שנהוג במקרים כאלה, כשיש אחד שמדבר כל הזמן והשני חייב לשמוע. handelt es sich בעצם, in השמועס mit sich allein, זה מתנהל בעצם כמו... שיחה עם עצמו לבד. מה אומר כאן סדן? הוא אומר כאן דבר פנטסטי.
איך את מפרשת את מה שעכשיו תרגם? שזה בעצם הייתה שיחה של גראדה עם עצמו. בדיוק. זאת אומרת, סדן קובע כלל, שהוא כלל חכם מאוד וכנראה גם נכון מאוד, שאם אתם פוגשים אדם שלא נותן לכם לפתוח את הפה, והוא מדבר איתך ואתה נאלץ להקשיב לו שעות, תדעו לכם, האדם לא כל כך מדבר איתך ואליך, האדם משוחח עם עצמו. מה אתה אומר על זה, דניאל? דניאל? כן, כן, אבל מעצמו, אבל בכל זאת הוא מבטא משהו, והשני שמקשיב הוא תופס משהו מזה. זה מה שקורה פה. כן, אבל השאלה היא, האם אתה חושב שדוב סדן קובע כאן כלל פסיכולוגי נורא מעניין, שאדם שמדבר איתך כל הזמן ולא נותן לך להשיב, בעצם מדבר עם עצמו, או במילים אחרות ממשיך לחשוב בקול רם. לא בטוח. לא בטוח, כי מי ששומע, מי שמקשיב, הוא יכול ללמוד ולהבין מזה דברים, זה לא דיאלוג, זה כמו ספר, זה גם לא דיאלוג. דניאל, האם אתה הכרת בחיים שלך אדם כזה? בוודאי, יש הרבה. לא, אני לא יודע, לא שואל אם אתה יודע, האם פגשת אישית אדם כזה בחיים? מה, שפגש אותך ודיבר כל הזמן ולא נתן לך לדבר? כן, בטח שיש כאלה. כן, דוגמה. לא יודע, אין לי דוגמה מסוימת, אבל בוודאי שיש אנשים כאלה. לא, אני לא שואל אם יש אנשים כאלה. אני שואל אם אתה פגשת אדם כזה, ואתה יכול להגיד את שמו. שמו אנשים שהכרתי אישי, זה לא אנשים מפורסמים, אבל מה שאני מבין מהטקסט, מה שלא גראדה, אלא קוראים לו, מי שכותב, כן, לא גראדה, רוצה להגיד לא, אני לא שואל מה הוא רוצה, אתה צריך להבין אותי. אני פגשתי אדם כזה אחד בלבד, וזהו סדן. כל פעם שהיינו נפגשים מחוץ לאוניברסיטה וכולי, תמיד סביבו היו תלמידים, והוא כל הזמן דיבר, ולא נתן לך לדבר. הבנתי את השאלה. אני יכול להגיד שם. בלה, את יכולה להגיד שם של מישהו שפגשת בחיי? פגשתי הרבה אנשים במשפחה, בחברים, כאילו מה זה משנה? ברור, אני מכירה... אתה צריך לשמוע דווקא, חמותי עליה שלום, הייתה שואלת אותי מה שלומי, ואיך בעבודה, ולפעמים הייתי אומרת, אוקיי, אני אתחיל לספר לה קצת מה קורה בעבודה. ברגע שהתחלתי לדבר, היא כבר התחילה לספר על שכנה של חברה, של בת דודה של החנוונית במכולת, על העבודה שלה, וזה כבר לא עניינתי אותה. לא, בסדר. רגע, לא על טיפוס כזה אני מדבר. אני מדבר לא על אנשים במשפחה של כל אחד מאיתנו, שיודעים לדבר רק על עצמם. ועל האוכל שאכלו אתמול במסעדה כזאת, ועל בעיות העיכול שיש להם בבוקר ובערב. אני מדבר, האם פגשתם אדם שמדבר על עצמו כאילו הוא מדבר מה הוא חושב? זה לא דבר רגיל. אנחנו מדברים על יוצרים, על אנשי אומנות, על אנשים שחיים את העולם הרוחני שלהם, ברוס אוף דר צונג איז אוף דר לונג. על זה אני מדבר. שלמה, פגשת מישהו כזה? כן, היה לי מורה כזה, שאחרי שסיימתי את בית הספר העממי,
הייתי פוגש אותו, והוא היה אישיות יוצאת דופן, הוא כבר נפטר כמובן, אבל... מה שמו? שמו היה אריה פשפיורקה. פשפיורקה. כן. מורה למה הוא היה שלך? הוא היה מחנך, מורה לתלמוד ומורה לחשבון. הוא היה איש אשכולות שהיה לו תואר במתמטיקה ותואר בספרות. כן. והוא היה אדם שהיה לו קונפליקט עם מערכת החינוך, משום שהוא היה צובט את התלמידים מתוך כך שהוא רצה שהם ילמדו, אבל זה בשנים האחרונות של בית הספר כבר לא היה מקובל, וההורים התנגדו, והוא גורש בבושת פנים מבית הספר, אבל אני אהבתי אותו מאוד. הוא גורש בבית הספר היסודי? כן, כן. הוא מצא לו אחר כך עבודה א' בבית היתומים דיסקין, אבל בצר לו, הוא התחיל להתעסק במניות, ועשה חיל רב והתעשר, אבל תמיד הלך מלוכלך במדרכה שבין הדואר המרכזי לבניין ג'נרלי בירושלים, וכשהייתי לוחץ את ידו לשלום, אחר כך הייתי חייב לרחוץ את הידיים, כי הוא היה תמיד, הוא היה נראה כמו קלושר. זאת אומרת, הוא היה מין שושני. כן, והוא דיבר ודיבר, הוא תמיד, זאת אומרת, הוא הכין את כתב התביעה שלו נגד מערכת החינוך ונגד שר החינוך, כן. והוא ביקש שאני אכבד דעה על העברית שלו, והוא היה מקריא לי את כל מה שהוא כתב, וברגע שהייתי עוצר אותו והייתי אומר לו, כאן אתה צריך לתקן, הוא היה עושה אינסרט, והיה מקריא לי מחדש עם התיקון. מאוד מעניין. אז טיפוסים כאלה... ואני רוצה, רגע, אם כבר הספדתי אותו, אני מוכרח לספר לכם עוד אנקדוטה שיום אחד פגשתי אותו בסיפור. פשפיורקה, ומה שמו הפרטי? אריה. אריה פשפיורקה. אוקיי. פשפיורקה זה קשה בישראל, כן? פולנית פשפיורקה זה... The tzipor, which is the best meat for to grill. It's very expensive bird to eat in the special holiday. It's very soft, very delicate, and it's the wheel. It's in the forest. You have to find them to catch, and now it's less and less. It's very rare to find the pshepiurka to eat. איך קוראים לזה באנגלית, את יודעת? אני לא יודע פשפיורקה. אבל אני, רק רגע, הרבה פעמים הוא שאל אותי, מה אתה קורא עכשיו? ויום אחד אמרתי לו שאני קורא את אוסקר ויילד, שכחתי את שם הספר, ויש שם בהתחלה אקסיומות. שכחתי, הספר המפורסם שלו. סליחה, פרופסור קייל, זה פשפיורקה. קייל, קווייל, אוקיי. אוקיי, תודה. שלמה, כן, אז אפוריזמים של אוסקר ויילד. היה לו, ואז הוא הסביר לי שהאקסיומות של אוסקר ויילד זה לא המצאה שלו, ואצל הרבי מברסלב זה כבר כתוב לפני הרבה מאוד שנים, כל מיני, אתה יודע, החוכמה שלו הקיפה את העולם כולו, ואני הייתי מתפעל, וזה היה לי תענוג גדול להיות איתו. יפה, יפה מאוד. טוב. אין כבר היום מורים כאלה. לא, תראו, אני הכרתי אדם דומה, שהוא, אני צריך להיזכר בשמו, כי ידעתי את שמו יפה מאוד. הוא עבד בספרייה הלאומית, במחסנים, ובמחסן הוא לא עבד, הוא ישב וקרא ספרים, כן? והוא היה באמת, כשהיית פוגש אותו באוניברסיטה, כן?
הוא היה מתחיל לשוחח איתך על כל מיני עניינים, והיה מדבר ומדבר ומדבר, והוא היה אח, לא זוכר את השם, באנגליה, היה פרופסור שהיה היועץ של סוטבי, כן? של החברה של מכירות פומביות. זה היה אח שלו. וכן, יש בעולם אנשים שחיים מבחינה רוחנית בעולם אחר ולא במציאות. עכשיו, גראדה זה לא בדיוק טיפוס כזה, כי גראדה ידע יפה מאוד, כן, עם הרגליים על הרצפה, אבל אני בטוח שמוחו פעל כל הזמן, אחרי השואה במיוחד, בניסוח שירים ורומנים ומאמרים על וילנה שנחרבה ועל העולם שהשואה מחקה. זאת אומרת, גם לגראדה היה כנראה איזה אילוץ פנימי, איזה דחף שלא נתן לו לעסוק בשום דבר אחר, אלא רק בהחייאת העולם שנחרב על ידי הנאצים. טוב, אני מצטער או לא מצטער, אנחנו לא הגענו לזיידה סונניקלח, אבל כן קראנו עוד כמה שורות של סדן, ועדיין לא הגענו למאמר עצמו, זה רק היה הערת שוליים של סדן, כפי שהוא אומר בעצמו. אני לא חושב שבזבזנו את הזמן, ואם אתם תחזיקו מעמד, הפעם אני באמת מבטיח, כי הפעם לא הגענו לזיידה סונניקלח, שביום חמישי נתחיל ישר עם זיידה סונניקלח, אבל אם תחזיקו מעמד בעתיד בקריאת הסגנון של סדן, אנחנו רק נרוויח סטייל, סגנון ביידיש, שאין כדוגמתו בימינו. הערה, שאלה לפני שאנחנו מסיימים. יש? אני מפסיקה את השאר. כן. ושלום, אתה יכול להפסיק את ההקלטה. כן, אז תודה רבה לכם. להיפגש ביום חמישי 5:45 כדי לקשקש.